שלום חברים, ואני עושה ריוויו לסופר הירוס מוד. כן, אז אני אעשה פורס בגלל שזה לוקח מיליון שנה. פורס. טוב, חזרנו. שלום. אני הולך להתחיל עם איירון מן, בתקווה שזה ייתן לי להתחיל לדבר הזה לג יותר מוכנים, אני מקווה משהו חדש עוד ידאגו. אוקיי, בואו נתחיל עם איירון מן, מרק. פריקינג 1. וגם אין לי נותן פייטמס, אז אני לא יכול להראות לכם את מרכיבים לתחפושות וכל זה. אוי ויי, הדבר הזה להגי בטירוף, אני כבר מצפה לזה שיהיה לי משהו חדש. אוקיי, אז היכולת הראשונה של הדבר הזה היא להדליק את הכל באש, אפילו. אוקיי, אז ביי ביי מרקוון. אני הולך לעבור רק על האיירון מנים בסרטון הזה, אני אעשה את כל השאר בסרטונים הבאים. אוקיי, איירון מן מרק 2. דרך אגב, אם אתם שומעים רעש רקע, אני מקליט את זה אצל חבר שלי. כנראה בבית שלי מאחורי. אוקיי, איירון מן מרק 2. הגיע הזמן להיות מאוד מרקים. כן, יש לו את המסך נתונים הזה. F. שום דבר? קפיצה? יש לו את הבוסט הזה מוזר. R. שום דבר. G. פיקינג נאפ. טוב, אני אעשה פאוז ואשים את כל החליפות שלי. וחזרנו. ואם לאף מהחליפות האלה הן יכולות מגניבות, אני אעשה סרטון שבו אני מרביץ לעצמי 10 דקות בפנים. בבקשה תעשי לי יותר חליפה. אוקיי, אז R ליזור דפים F G וסרטון מכות בפנים. אלעד, תציל אותי, תגיד לי בבקשה של החליפה הזאת שיכולת מגניבות. אלעד? נראה לי שיש כזה. מה? נראה לי שאתה תוכל לשים טבעים ורק צריך לקחת אותם. אוקיי. אוי ביי, בבקשה תצילו אותי, בבקשה. אין טילים, אלעד. אתה מדבר על המודל הנכון? טוב, תעשה איתי. טוב, אז כמה אמרתי שאני ארביץ לעצמי בראש? נראה לי 3 פעמים. לא, כמה זמן? 5 דקות. אוי ביי. טוב חברים, אתם תזכו לראות סרטון, אני מרביץ לעצמי בראש בגלל שהאיירון מן אין שום יכולת מגניבה. אוי ביי. רק רגע, לא, אני אעשה את זה ככה. אם להלק אין שום יכולת מגניבה, אז אני מרביץ לעצמי 10 דקות בראש. אריאל. לא.
רגע, אני אעשה איזה פאוז רגע. טוב חברים, כל המאקים אין משהו מגניב. פאוז. טוב אנשים, חזרנו וסיימנו את... ולאף אחד היה היום יכולת, אז ויש לנו המון זמן פעמים, אז חשבתי שאני אעשה גם עוד דיבורים. אחי, מה עם ההבטחה של 5 דקות מכות בראש? כן, אתה תעשה את זה, אני לא מעיז לעשות את זה. אני אעשה לך את זה, אוקיי? אוקיי. חברים, אבל אחרי הסרטון הזה. טוב. אחר כך תשמעו אותו בוכה. ואחר כך תראו, אם מישהו רואה אותי אחר כך, תזהו מישהו שיש לו בלוטה בגודל 50 מטר על הראש, כי לפעמים ההיכרותי עם אלעד הוא בטח ירביץ לי מלת בייסבול עם דוקרנים עליה. ציטה, אני ממש מצטער על מה שיקרה, אבל מה שאני ארביץ לך איתו זה מקל. ולמקל אני מתכוון למקל. אוי ביי. אם אתם יודעים למקל, אני מתכוון לעלה. ולעלה עם תוציא. בינתיים, יש לך זמן לחיות. כן. ביי ביי חברים. אמרו שלי לא היה בפעולה במיוחד, אבל נהנתי ממנו. אז אפילו לא השתמשת בו. כן. פעם האחרונה שהשתמשת בו. כמו טבון. לא אריאל! רציתי לתקן לכתוב. אומייגאד. רציתי אותו. אוקיי, בפעם הבאה אריאל לא מופיע. רציתי אותו. אריאל? כן, אתה לא מופיע. זה הערוץ שלי. רק בגלל שאתה אח של השותף שלי, זה לא משותף או להופיע בכל סרטון. כן, חוצפן. ינוב. קדימה, תיקח את הקשת. נו. טוב, חכו רגע חברים, אני אעשה פאוז עד שאני אעשה איך לקחת את הקשת הזאת. תעצור. טוב, אז חזרה לריוויו. ספידי, פשוט יש לו קשת עם ספאם. אני הכי טוב. טוב, אז בואו נעבור לגיבור הבא. טוב, אם אתם קוראים ממש פורש, חבר שלי פה סרטונים ואח שלי פה ממש פה. טוב, בואו נמשיך עם הפלאש. זה ברור. אין לו אפילו מהירות, הוא יותר איטי מבדרך כלל. אם אתם רואים הוא בקושי זז גם ככה. יש לך לאגים בגלל שאתה לא לוחץ על לחצן המהירות. אני לוחץ על לחצן המהירות. נו, מה הוא? קיו. לא, אתה לא הבנת אותי בכלל. מה? יש לחצן שעושה לך מוביל את המהירות. היית לחצן. אסור לי לגדול, אני יודעת מסובב. וזאת הסיבה שאני עוד יותר חושבת שהוא עדיין יעשה. זה לא רוצה... אוקיי, שזם? יש לו יכולת ממש מגניבה. זה שקט. יכולת הקסם? לא די! זה F, B, RF, זה לא נותן לי להיכנס בגלל שאנחנו לא בקבוצה. קדימה. כן, RF ביחד עושים ברקים ו... ביי. טוב, אז סיימנו את כל החליפות לפרק שלי. אלא יצטרך להרביץ לי בראש רק 10 דקות. יצאתי בזאת. ביי ביי. אני צריך... מה? כן.